אחי גדלה, עשר. כאילו אתמול. יער הולכת לקבל יום הולדת של החיים. קודם כל, יערי, הבכורה שלי, היא כבר נהייתה אישה. היא מבינה עניין. כלומר, אם יהיה לה יום הולדת חצי קלאצ'י, תגיד לי, אבא, מה זה? מה עם היום הולדת? בגדול, אין לי כוח לכל הכאב ראש הזה עם כאילו אנשים מבוגרים. אני חשבתי רק לכיתה. אני אומר, אם עושים, עושים, אם לא, אני... אתם חולים על הלסמן וי הזה. די עם זה. זה לא וי, אבל זה לא בת מצווה, עושים... לא בת מצווה, אבל אם עושים, יום הולדת 10, מספר עגול, זה טרום בת מצווה. אז למה לא לעשות משהו גדול? אז מה יהיה לה בת מצווה? לא יהיה לה למה לצפות. כפרה עליה שרק אלוהים ייתן לנו כוח ושנעניק לה ונעשה לה פיצוץ של בת מצווה גם, אה? אם את עושה משהו יפה, זה להזמין את הכיתה, אז למה כבר לא להזמין את המשפחות? ואם זה משפחות, אז למה לא גם את החברים הקרובים? אז בואי נפוצץ, בואי נעשה משהו גדול.